אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום ליונתן יעקובוביץ' מהמרכז למדיניות הגירה, וגם לסוזי צמח, פעילת דרום תל אביב. שלום. שלום, לילה טוב. איך יונתן אתה מקבל את הדחייה הזאת או השעיה הזאת של ראש הממשלה? כן, טוב, באמת מדובר, צריך להבין, בהסכם מאוד קשה ולא פשוט. מדובר על קליטה של מספר גבוה מאוד של אנשים, ואני, אם ראש הממשלה החליט להשעות, אני מקווה שהוא באמת יחפש הסדרים יותר טובים, אם הם אפשריים. צריך להבין שמדובר בקמפיין, היה פה קמפיין מאוד מאוד גדול של הרבה מאוד ארגונים רדיקליים, שבהחלט פגע ביכולת לקדם את ההסכם מול המדינות השלישיות, וגם בית המשפט פה התערב בכל מהלך שהמדינה ניסתה לקדם בעשור האחרון, וגם עכשיו, ובתוך הפרדיגמה הזאת, באמת המדינה מצאת עצמה בקושי רב. כן, כשהשר אריה דרעי הודיע היום במסיבת העיתונאים שאתה הולך להיות במנהלת שתפקח על שיקום שכונות דרום תל אביב, אולי תסביר לנו מה זה אומר? טוב, אני עדיין לא יודע לגמרי מה זה אומר. אם אני מקווה שאני אוכל להציע את שירותיי במידת האפשר, אם המדינה תהיה פתוחה להזין לרעיונות איך אפשר לקדם הוצאת מסתננים, בעיקר מהמדינה. אני פחות מאמין בפיזור, ביכולת בפיזור, ואני גם לא חושב שפיזור הוא פתרון לבעיה שהיא בעיה לאומית. אני חושב שעיקר המאמץ צריך להיות להוציא את האנשים האלה מכאן, ואם אני אוכל לתרום לקראת קידום מתווה מיטבי, אז אני אתרום לכך. כן, סוזי, את גם חברת מועצת העיר תל אביב וגם פעילה בולטת למען תושבי דרום תל אביב. איך הגבתם היום כששמעתם את מסיבת העיתונאים הזאת של ראש הממשלה והשר דרעי? אני ישבתי ולא הפסקתי לבכות. ולא רק אני, כל תושבי דרום תל אביב שהם בעד הגירוש, אני יכולה להגיד לך שהיום זה יום שחור עבור כל תושבי דרום תל אביב. קברו אותנו היום, שוב פעם, פעם אחרי פעם קוברים אותנו. המצב מאוד לא פשוט בדרום תל אביב. אני ממש מוכזבת שביבי נכנע לכל הקמפיינים השקריים מצד השמאל. אני יכולה להגיד לך שתושבי דרום תל אביב לא מסוגלים לצאת היום מהבית, מהאכזבה הגדולה, מהממשלה הזאת. היינו בטוחים שכבר באמת יצא לפועל העניין של הגירוש מיד אחרי החג. אני ברגע שקיבלתי באמת ושמעתי את כל העניין של ההסכם, מיד הרמתי טלפונים ואמרתי שאנחנו לא מוכנים לקבל את ההסכם הזה, הוא לא מקובל עלינו, לא תקום פה מנהלת בשכונות דרום תל אביב. כן, באיזשהו מקום זה הגיע כהפתעה מוחלטת לכולם, גם לחברי הכנסת, השרים. אף אחד לא ידע, נכון, אף אחד לא ידע, הוא קיבל את ההחלטה יחד עם דרעי לבד. אכזבה מאוד גדולה לתושבי דרום תל אביב, יש שמחה מאוד גדולה מצד המסתננים, מצד כל ארגוני השמאל, הם חוגגים בגינת לוינסקי, אנחנו היום מושפלים, מאוכזבים, ואנחנו לא מתקדמים לשבת בשקט, אנחנו נלחם בכל הכוח שההסכם הזה לא יעבור, בטח לא מנהלת שתקום בדרום תל אביב, אני כשנה כבר מובילה החלטת ממשלה לשיקום קהילתי לשכונות הדרום. כן, ראש הממשלה באמת צפוי להיפגש מחר עם נציגים של השכונות. אני ארגנתי, אני ביקשתי לארגן לי פגישה איתו, מה תגידו לו? אני נפגשת איתו ב-11 בבוקר. מה תגידו? וכל המטרה באמת לבוא ולהגיד את מה שאנחנו דורשים, את ההסכם שאנחנו רוצים שיהיה, ואנחנו מאוד מקווים שנצליח לעשות את זה. ואנחנו רוצים להחזיר את השפיות, את החיים האמיתיים לתושבי דרום תל אביב. ופיזור לא יהיה, כי אם יהיה פיזור, איפה ישימו אותם בדיוק? בשכונות המוחלשות, שכונות כמו דרום תל אביב, לאן יעבירו אותם? לקריית שמונה, לדימונה, לירוחם, לשכונות שגם ככה לא מתמודדות עם הסבב והקושי שיש להם. אני רוצה באמת לצרף אותך, יונתן, יש משהו קצת לא הגיוני גם בפיזור. כלומר, אתה לא יכול לשלוט על איפה הבן אדם, אותו מסתנן, נשאר או לא נשאר. יש משהו לא ריאלי בהסדר הזה. אפשר לעשות את זה, אבל זה מאוד קשה ליישם את זה לטווח ארוך, ולכן זה לא יכול להיות תחליף להוצאת המסתננים, ולכן עיקר המאמץ עדיין צריך להיות על הוצאת המסתננים. באיזשהו מקום גם יש פה גם סוג של אולי הרעה, כי ראש הממשלה הודיע של 16,000 מסתננים יקבלו מעמד של תושב ארעי, כלומר מעמדם יוסדר, בהמשך יגיע איחוד משפחות, עוד ילודה, המצב רק ילך וידרדר. אנשים צריכים להבין, מדובר 16,000, זה לא כולל את הילדים, אז המספרים יותר גבוהים, ואז באמת השלב הבא תהיה דרישה עוד כמה שנים לאיחוד משפחות, והמספרים האלה ילכו ויגדלו, ולכן לא מדובר על זבנג וגמנו, והממשלה צריכה לדאוג שלא יהיה איחוד משפחות, ושיצאו מכאן כמה שיותר אנשים, כל האנשים שלא כלולים בהסכם, היא חייבת לוודא שזה יקרה, זה א' ב' לפני פיזור. זאת אומרת, קודם כל אנחנו צריכים לראות יציאה, ורק אז אפשר לדבר על פיזור של מי שבאמת ייקלט, וזה צריך להיות מספרים כמה שיותר נמוכים. באיזשהו מקום, גם כשמכניסים את סוכנות הפליטים של האום לעניין הזה, הרי האום בעצמו מממן ארגונים שהמטרתם להשאיר כאן את המסתננים, למה שיהיה לו אינטרס להוציא מכאן 16,000 מסתננים? קודם כל, צריך יאמר לזכות שההסכם הוא השלב, זאת אומרת, הוא בשלבים, והוא יתקדם רק ככל שיצאו אנשים לפי הנציבות, ולכן חייבים להתעקש שקודם כל
יצאו מכאן מספרים משמעותיים מאוד של אנשים, ורק אז אפשר לדבר בכלל, לדון על פיזור, אבל קודם כל יציאה. אבל גם גרמניה ואיטליה מודיעות היום, אף אחד לא דיבר איתנו, אנחנו לא מכירות את הדבר הזה. אין תשובות לגבי זה, אני לא יודע אם אלה המדינות שאמורות בכלל לקלוט את זה, גם פה יש הרבה פעמים הרבה מאוד דיסאינפורמציה, אני מקווה מאוד שלפחות, ואם ההסכם, ואם נציבות האום לא תעמוד בהסכם, אז המדינה צריכה להתעקש לחזור למתווה הקודם, ולהתעקש על להוציא את המסתננים ולמצוא את הפתרונות שזה יקרה. כן, אתם שניכם מלווים את המאבק הזה כבר הרבה זמן, סוזי, את עם תושבי דרום תל אביב, למעלה מעשור, יונתן, אתה בהיבט המשפטי, איך אתם מרגישים היום? קשה מאוד, אני אומרת לך, אנחנו גמורים, אני באמת, אין אנרגיות, אין כוחות, אבל אני יכולה להגיד לך שאנחנו, עכשיו באתי מהבית שלי, הייתה ישיבת חירום אצלי, 50 איש ישבנו אצלי וקיבלנו החלטות, אנחנו לא מוכנים לוותר, אנחנו נמשיך להילחם על הבית שלנו, על החיים השפויים שלנו, ואני מקווה שאנחנו נצליח בזכות ביבי שיעזור לנו, שיבין באמת, שמשהו באמת החליט זה לא מקובל עלינו, ואני מתחננת ומאוד מאמינה שהוא יקבל את מה שאנחנו דורשים. אחרי היום הזה, את באמת עדיין מאמינה? אני משתדלת, אני רוצה להיות מאוד אופטימית עם כל הקושי ועם כל מה שקורה מסביב, אבל תשמעי, ביום שאנחנו נפסיק, אני לא אמשיך לגור בדרום תל אביב, כשאני לא יאמין, אוי ואבוי לי. ואני כן רוצה להאמין שבאמת יהיה שינוי, ואנחנו רוצים באמת לדאוג לאנשים המסכנים האלה, ואנחנו לא רוצים להעביר את הבעיה ממקום למקום, כי כן. בעיה לאומית מאוד קשה. יונתן, לך כבר נתנו פרטים על אותה מנהלת שמתוכננת לקום? עדיין לא, זה ממש משהו רק מהיום כמו כל ההסכם, אבל צריך להבין שמדינת ישראל צריכה להתחיל לטפס את עצמה, באמת מדובר בסוגיה לאומית, וגם צריך להתחיל להבין שבסוף מי שצריך לשלוט פה זה הממשלה ולא בית המשפט, ואם בית המשפט תוקע את כל מהלך שהממשלה עושה, אז יכול להיות שלא יכול להיות, אבל פוליטיקאים צריכים לקחת את המושכות ולהשתלט על הסוגיה הזאת. כן, טוב, כרגע להחזיר את המשילות מדינת ישראל, כי בלי זה, אז באמת אנחנו בבעיה קשה. כן, טוב, כרגע זה לא ממש קורה. יונתן יעקובוביץ', סוזי כהן צמח, תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה, לילה טוב.